אחד מאיתנו יש השקפת עולם, תפיסה על החיים, על המציאות שבה אנחנו חיים. צורת החיים שלנו, דפוסי ההתנהגות שלנו, הם נגזרת ישירה של השקפת עולם מסוימת. אדם בדרך כלל מממש את מה שהוא מאמין בו. אדם בדרך כלל בונה את צורת החיים, את מהלך החיים, על פי תפיסת העולם שלו, בשביל מה אני חי, בשביל מה אני אמור לעשות פה בעולם הזה. כשאנחנו מסתכלים על תורת ישראל, אנחנו רואים כאן השקפה מאוד מאוד ברורה. השקפת עולם שמעצם מלמדת אותנו בשביל מה אנחנו חיים בעולם הזה, ובהתאם לכך גם איך לבנות את החיים שלנו. אדם שחי על פי השקפת חיים נכונה, גם יחיה בצורה נכונה. אדם שחי על פי תפיסה סולפת, תפיסה שהיא מוטעת, אז כל החיים שלו, כל מהלך הדברים שהוא יעשה בחיים, יהיו בצורה מסולפת. ישנה משנה במסכת אבות. מסכת אבות היא מסכת מאוד מיוחדת שבו חזל לימדו אותנו דברי מוסר, דרך ארץ וענייני חוכמה הקשורים לחיים. שם החזל אומרים דבר מעניין. חזל אומרים שהעולם הזה דומה לפרוסדור והעולם הבא דומה לטרקלין. התקן עצמך בפרוסדור כדי שתוכל להיכנס לטרקלין. חזל מדברים ובעצם מעמידים את היחס שבין עולם הזה מול עולם הבא. אנחנו יודעים שאחת האמונות הבסיסיות המרכזיות בתורת ישראל היא האמונה בהישארות הנפש, במציאות של עולם הבא. המציאות שלנו היא מציאות כפולה. אנחנו חיים בתוך מציאות דו-ממדית, שבה אנחנו כרגע נמצאים כאן בתוך העולם הגשמי, העולם הפיזי, שנקרא העולם הזה. אבל זאת לא המציאות היחידה. ישנה מציאות נוספת שנקראת מציאות רוחנית, העולם הבא. המציאות שאליה האדם יגיע לאחר המוות, זאת המציאות שאדם היה בה כבר עוד לפני שהוא נולד, בתור נשמה, בתור ישות רוחנית מטאפיזית. העולם הבא הוא בעצם המשכן הקבוע, מקום עולם הנצח, שם האדם אמור לשעות ולהיות אחרי המוות לנצח נצחים, שם הוא בעצם משלים את התיקון שהוא ירד לעולם הזה כדי לעשות אותו. כשאנחנו מדברים על היחס שבין עולם הזה לעולם הבא, חז"ל באים ואומרים את הדברים בצורה הכי ברורה שיכולה להיות. העולם הזה דומה לפרוסדור, העולם הבא דומה לטרקלין. מה ההבדל בין פרוסדור לטרקלין? העולם הזה הוא פרוסדור כמו שנכנסים לבית. כשנכנס לבית אז ישנו איזשהו פרוסדור, מסדרון, שדרכו אתה עובר כדי להיכנס אל הסלון, להיכנס לחדר המגורים. המטרה המרכזית של הבית, המקום המרכזי שבו אני אמור להיות, זה הסלון, זה חדר השינה. הפרוסדור הוא רק שלב מעבר, הוא אמצעי, הוא שלב מעבר שלא מאפשר שהות קבועה, אי אפשר לגור בפרוסדור, הוא בדרך כלל קטן וצר, והוא מהווה איזה מין אמצעי שדרכו אני במשך כמה שניות, אני רק עובר כדי להגיע אל המטרה המרכזית, אל הסלון, אל הטרקלין. הטרקלין זה כבר היעד המרכזי, זאת כבר המטרה. זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים בצורה נכונה ומעמדים את זה מול זה, את העולם הזה מול העולם הבא, אז הגישה צריכה להיות מאוד מאוד ברורה. העולם הזה שלנו הוא פרוסדור, הוא רק אמצעי. הוא דרך. הוא אמצעי שנועד לתת לאדם את ההזדמנות. זה כלי שאמור לתת לאדם את ההזדמנות להגיע אל הטרקלין, להגיע אל התכלית, אל היעד שלו שנקרא עולם הבא. התורה מלמדת אותנו שעיקר תכליתו של האדם, עיקר המטרה שלשמה הוא נברא, זה כדי לזכות לחיי עולם הבא, לעולם הרוחני, לעולם הנצח, לשעות במחיצתו של האלוקים בגן עדן, בעולם הנשמות, וזאת בעצם התכלית המרכזית שלשמה הקדוש ברוך הוא ברא את המציאות הזאת. כדי לזכות וכדי להגיע אל אותה תכלית, אדם חייב לעבור דרך מסדרון. הוא חייב להוכיח את עצמו, לעמוד באיזושהי משימה, לעמוד באיזשהו אתגר מסוים, שבו הוא מוכיח שהוא ראוי לזכות לחיי העולם הבא. המסדרון הזה, האמצעי, שלב המעבר ההכרחי, שאי אפשר בלעדיו, זה העולם הזה. אם אנחנו מבינים את זה נכון, אז עכשיו אנחנו יכולים להעמיד זה מול זה בצורה נכונה, את העולם הזה מול העולם הבא. העולם הזה הוא רק אמצעי. הוא רק שלב מעבר. שלב מעבר שנראה כל כך ארוך. הוא נראה כל כך נצחי, 70, 80, 90 שנה. זה נראה לנו כל כך קבוע, זה נראה לנו כל כך אמיתי והחלטי. אבל למעשה התורה מלמדת אותנו שהעולם הזה הוא שלב מעבר. כולנו יודעים שאדם מסיים את פרק חייו בעולם הזה, בשלב כזה או אחר. זה נראה ארוך, וקשה לנו להבין, קשה לנו לתפוס שלמעשה, כל החיים האלה שנראים ארוכים כל כך וממושכים, הם סך הכל שלב מעבר, איזשהו אמצעי שאמור להוביל אותי אל התכלית האמיתית, אל החיים האמיתיים. אם אני מבין את זה נכון, אז בעצם המסקנה היא שהחיים האמיתיים של האדם מתחילים רק אחרי שהוא מת. רק אחרי שאדם נפטר מן העולם הזה, אז הוא מתחיל את החיים האמיתיים, חיי הנצח, בעולם העליון. ממשיכים חז"ל ואומרים, התקן עצמך בפרוסדור, כדי שתוכל להיכנס לטרקלין. אדם חייב לחיות חיים נכונים.
אדם חייב לבנות את עצמו בצורה נכונה בעולם הזה, כדי שיהיה ראוי לקבל את העולם הבא. אלוקים לא נותן את העולם הבא בחינם. אלוקים לא מעניק לאדם את התיקון, את השלמות הרוחנית בעולם העליון בחינם. אדם צריך לעבוד על זה. אדם צריך לבנות את זה בכוחות עצמו. המקום היחיד, המסגרת היחידה, שבה אפשר להגיע לתיקון, שבו אני אמור להשלים את עצמי מבחינה רוחנית, לבנות את עצמי מבחינה רוחנית, זה רק בעולם הזה. אם אני בונה את עצמי מבחינה רוחנית, אני חי נכון, אני עושה את הדברים הנכונים, אני בעצם הולך וגדל, אני הולך ומתפתח מהבחינה הרוחנית, ואז אני מגיע אל השלמות, אל התיקון האמיתי שלי. את התוצאות אני אראה בעולם הבא. את התוצאות שזה כבר שלב התיקון, שלב השלמות, אני אוכל לקבל בעולם הבא, בעולם הנצח. שם אני אוכל לקבל את השכר בגן עדן, לשעות במחיצתו של האלוקים, וליהנות מהפירות של העמל שלי, שעמלתי פה בעולם הזה. אבל חשוב מאוד לזכור, שאם אנחנו מבינים את הנקודה הזאת, ואם אנחנו מפנימים אותה, שסך הכל עולם הזה זה רק אמצעי, זה רק מעבר, והעולם הבא הוא עולם התכלית, אז עכשיו גם ברור לי כמה אני אמור להשקיע בענייני עולם הזה, לעומת כמה אני אמור להשקיע בענייני עולם הבא. אדם שחי על פי תפיסה שבעצם התכלית והמטרה המרכזית זה עולם הבא. אז הוא ישקיע את רוב האנרגיות, את כל הכוחות, את כל המעשים שלו, כדי לזכות לחיי העולם הבא. כדי להגיע אל המטרה הזאת ולהגשים אותה, כי בשביל זה הוא נברא. העולם הזה הוא בגדר אמצעי. זה כלי שאני צריך לדעת להשתמש איתו נכון, אבל זה רק כלי. אני לא יהפוך את העולם הזה לתכלית, למטרה מרכזית. אני לא חי רק בשביל לחיות בעולם הזה. אני חי בשביל להגיע סוף סוף לעולם הבא. אבל אני צריך לחיות פה נכון כדי שיהיה ראוי להיות בעולם הבא. לעומת זאת, אדם שהתפיסה שלו היא שונה. אדם שבכלל לא מאמין בעולם הבא. או שהוא מאמין אבל הוא לא מייחס לזה חשיבות בכלל. אז מאוד מאוד ברור איך שהוא יהפוך את העולם הזה, את חיי העולם הגשמיים שלו, למטרה מרכזית. את רוב האנרגיות, את רוב הכוחות שלו, הוא ישקיע בשביל לשפר ובשביל להעלות את תנאי העולם הגשמי שלו, כאן בעולם הזה. זאת אומרת, אדם שיוצא מנקודת הנחה שאין עולם הבא, אין המשכיות ואין הישארות הנפש. אז אתה תראה אותו שכל כולו שקוע מכף רגל עד ראש בענייני עולם הזה, מתוך תפיסה שזה העיקר וזאת התכלית, זאת המטרה. הרבה פעמים אני פוגש אנשים שחיים בתפיסה אתאיסטית כזאת, שמבחינתם אני מאמין רק במה שאני רואה, ומבחינתי יש רק חיי עולם הזה. אנשים כאלה, אני לא צריך לחקור לראות איך הם חיים. אני יכול להבין איך הם חיים. הם לא משקיעים בטיפוח החלק הרוחני שבהם. הם לא ישקיעו בטיפוח העולם הנצח, שהרי הם לא מאמינים בו בכלל. אדם שמאמין רק בעולם הזה, ויוצא מנקודת הנחה שיש רק חיי עולם הזה, עולם גשמי, אז כל כולו ישקיע רק בשביל לשפר, ליהנות יותר, לעשות יותר חיים בעולם הזה. שהרי מבחינתו, איך אומר הפתגם? חיים פעם אחת. מי שחי על פי תפיסה שחיים פעם אחת. אם חיים פעם אחת, אז כדאי כמה שיותר למהר ולאסוף ולהשיג ולהנות, כי מהר מהר לפני שזה ייגמר. עוד מעט העולם הזה נגמר, הוא קצוב, 70-80 שנה מקסימום, וכדאי לקחת כמה שיותר מן העולם הזה, כי עוד מעט זה עומד להיגמר. אבל לעומת זאת, אדם שמבין שהעולם הזה זה רק פרק ראשון, זה רק ההתחלה. ואחרי הפרק הזה בא הפרק האמיתי, התוכנית האמיתית, שהיא עולם הבא. אז הוא ידע איך להשתמש בעולם הזה ככלי, כאמצעי, שיעזור לו לזכות לחיי העולם הבא, והוא מבין שהכלי האמיתי זה בעצם עבודה רוחנית על ידי תורה ומצוות. כשאדם שומר תורה ומצוות, כשאדם מקיים את ההוראות של האלוקים, אז הוא הופך את עצמו להיות ראוי, ראוי בעולם הזה להיות, להגיע בסופו של דבר אל התכלית, לזכות לחיי העולם הבא. תרשו לי להשתמש באיזשהו משל שיבהיר את זה בצורה טובה יותר. תראו לעצמכם בחור צעיר משתחרר מהצבא, כמה חודשים יושב משועמם בבית, קורא עיתונים, סוף סוף, פח, הצעת עבודה. הוא מגיע לראיון. יושב, מציג את עצמו, עשה איזושהי תסרוקת מיוחדת, לבש בגדים יפים, הוא מציג את הניסיון שלו, את הרקורד שלו בחיים, הוא מאוד מצליח להרשים את המראיין, את הבוס. אומר לו המראיין, אתה יודע מה, בוא נעשה דין, תבוא מחר מחרתיים, נראה מה שאתה שווה, נבחן אותך, אם זה יהיה בסדר, תמשיך. אז הוא שואל אותו, רגע, אבל מה אני אמור לעשות כאן, מה אופי העבודה? אז הוא אומר לו, תראה, זה עבודה משרדית, מחשבים, אינטרנט, עניינים מאוד מעניינים, אל תדאג, יהיה לך נחמה. תבוא מחר ב-8 בבוקר, אתה מתחיל. מבחן. אומר לו אותו בחור, רגע, לא, תשמע, אני ישראלי. אתה יודע, סך הכל, אני אחרי צבא, הכיס עדיין ריק, החשבון עוד יותר ריק. סך הכל, אני בא בשביל להרוויח כסף, אני צריך לדעת כמה אתם משלמים, כמה אני אקבל, לך שאתקבל לעבודה הזאת. הסתכל עליו המראיין, הבוס הזה, ואומר לו, תשמע, אתה ישראלי, אבל אל תהיה כזה חצוף כמו כל הישראלים. תהיה קצת יותר עדין, אתה ישר מדבר על כסף. ת
תבוא, נראה מה אתה שווה, אל תדאג, אנחנו אנשים הגונים, אנחנו מתגמלים כראוי. אתה תקבל בדיוק את מה שמגיע לך, ואפילו יותר מזה. אבל תבוא, תתחיל, הכסף זה העניין הצדדי, אתה תהיה מסודר, אל תדאג. טוב, ההוא יוצא עם תחושה מעודדת, תחושה של ביטחון, יום למחרת הוא מתייצב בשמונה בבוקר בול. הוא מתחיל את העבודה, הוא נכנס למשרד, הוא רואה מאוד נחמד. המשרד מרוהט בטוב טעם. יש מזגן שעובד כל הזמן, משרה אווירה ומזג אוויר נוח. מאוד מאוד נחמד, אווירה סימפטית כזאת של לבה, אנשים נחמדים עובדים סביבו. הוא מתחיל לעבוד. פתאום בשעה 9 בבוקר נכנסת איזה מישהי עם עגלה. עגלה מלאה ספלים, עם השקעות. היא באה לה ואומרת לה, שלום, ברוך הבא, שיהיה לך בהצלחה. מה אפשר להציע לך לשתות? אז הוא מסתכל ואומר, מה יש לך להציע? אז היא אומרת, תראה, יש פה כל מיני. יש פה קפה רגיל, יש קפה הפוך, יש קפה ישר, יש על בסיס מוקצף, על בסיס חלב, יש אספרסו וכל מיני סגנונות. יש לי כל מיני סוגים של תה. יש תה צמחים, יש תה טבעי, יש ירוק, יש שחור, יש אדום גם. איזה שתבחר לך? הוא אומר לה, תגידי, אבל כמה זה עולה? תראי, פשוט אני ביום הראשון שלי, אני חייל משוחרר, אין לי כסף פשוט, כמה זה עולה? אז היא אומרת לו, איזה עולה? מה עולה? מה קרה לך אתה? זה חלק מהשירות שהבוס כאן מחלק לעובדים. אתה מקבל שתייה כי אתה עובד כאן. מה את רצינית? זה חינם. תביא כמה. הוא לוקח כמה, מראה את הביצועים שלו ביכולת שתייה, ואיזה כיף לעבוד במקום כזה. שעה 11 בבוקר, אותה אחת נכנסת אבל עם עגלה מסוג אחר. מלאה בעוגות, בעוגיות. היא שוב ניגשת אליו ואומרת לנו, איך הולך? אומר לה, מצוין. מה עכשיו יש לך להציע? אז היא אומרת, תראה, יש פה עוגיות ועוגות, קדימה, תבחר לך. שוב הוא שואל, כמה זה עולה? תדעת, חייל משוחרר, וזה היה חשבון. היא אומרת, לעזור אותך, רד מזה, כבר סגרנו את הנושא. אמרתי לך שזה לא עולה, אתה מקבל את זה מהבוס, זה חלק מתנאי העבודה. תאכל, אומר לה, בחינם, אני לא מאמין. תביא כמה, ממלא שקיות. שתיים בצהריים, עוד פעם זה חוזר. היא נכנסת עם הגש, חצי בגט לכל עובד. הוא מסתכל ואומר לה, תכף תגידי לי שגם זה חינם. אומרת לו, תרד מרד מזה. כמה אתה יכול להתעקש על אותו עניין? חינם תיקח. אפשר לקחת גם לאחים שלי? תיקח. איזה כיף לעבוד במקום כזה, אה? הוא מתקשר לאמא שלו, הוא אומר לה, אמא, את לא יודעת איזה מקום עבודה מצאתי. אם אלה התנאים, וזה מה שאני מקבל ביום הראשון, מה יקרה בסוף החודש במשכורת, אני אצטרך ברינקס בשביל להביא את המשכורת הביתה. עובר חודש. הבן אדם נהנה מאוד בעבודה הזאת. רואי כמה בגטים הוא זלל, כמה רוג על האחים וכמה עוגות. מכל הסוגים. הוא גם השמין, אפשר לראות את זה עליו. סוף החודש, הוא ניגש לחשבון הבנק, מדפדף שמה בחשבון הפרטי שלו, והוא רואה עדיין מינוס. הוא המום. מה זאת אומרת? היו אמורים להכניס לי מזכורת. אני לא מבין, אולי הייתה תקלה, כנראה המחשב לא קלט אותי. הוא ניגש ככה נסער מאוד אל הבוס, ואומר לו, תראה, לא רוצה להטריד אותך, לא נעים לי, אבל כנראה שהייתה תקלה במחשב. למה אתה חושב כך? הוא אומר לו. הוא אומר לו, תראה, כי כנראה שלא הכנסתם את השם שלי, סך הכל הייתי בבנק בבוקר וראיתי שלא נכנסה מזכורת, אז הסקתי מזה שכנראה שכחתם להדכן את שמי. אומר לו, למה אתה חושב כך? הנה, אתה רשום אצלי, אתה נמצא במצבת העובדים. אומר לו, אז למה לא נכנסה לי מזכורת? היום הראשון לחודש. על איזה מזכורת אתה מדבר? סליחה. אומר לו, נו, מה אתה, זה סרט מתיחות, אתה מותח אותי, אני כבר חודש עובד פה. אתה אמרת לי שאתם מתגמלים, שאתם נותנים מזכורת יפה, בשביל מה באתי לעבוד כאן? אומר לו, אתה יודע מה? מסתכל הבוס, אומר לו, אני לא מאמין איזה חצוף אתה. הייתי צריך לקלוט אותך מהרגע הראשון כשבאת לכאן. אתה עוד מצפה לקבל מזכורת? אתה לא חושב שזאת עזות? אתה חודש שלם פה. אתה שותה פה ספלי קפה, בארומה זה 15 שקל, כוס קפה כזה. איזה עוגות אתה זולל, ראינו את הביצועים שלך. חצאי בגטים גם לאחים לקחת. אני משלם על כל זה. המזגן פה עובד 24 שעות. אתה יודע כמה חשמל אני משלם בחודש? אתה יודע כמה עולה לי החזקה של המשרד של המקום, של העוגות והשתייה שלכם? מה אתה חושב שזה בחינם? זה השכר שאותו אתה מקבל, בשביל זה אתה עובד, אתה עוד רוצה משכורת בסוף החודש? אתה לא חושב שהגזמת קצת? אתם יכולים כבר להבין את המפח נפש, או את העצבים הגדולים שהתעוררו לו. אני לא מאמין שהוא ימשיך לעבוד שם יום למחרת, הוא מיד רץ לבית דין לתביעות קטנות. בית דין לעבודה. מה זאת אומרת? אדם מגיע לעבודה. זה שהבוס נותן לי שתייה, זה שהדומוס נותן לי עוגות, זה מאוד נחמד מצידו. הוא עושה את זה אבל מסיבה אחת. הוא רוצה לספק לי תנאי עבודה אופטימליים ונוחים, כדי שאני אוכל לתפקד טוב יותר. אדם לא יכול לעבוד יום שלם בלי שתייה ובלי אוכל ובלי... הוא צריך את זה, צריך גם מזגן. אבל זה לא השכר האמיתי, זה לא המטרה שלשמה אני בא לעבודה.
אני בא בשביל לקבל את המשכורת בסוף החודש. תכלס, אני רוצה משכורת, אני צריך לפרנס את המשפחה. זה שאתה נותן לי מזגן ועוגות ושתייה ובגטים, זה נחמד מצדך, אבל זה רק אמצעים. זה רק תנאי עבודה. כי בלי הבגט ובלי העוגה, יהיה לי קשה מאוד לשרוד את יום העבודה ולתפקד כראוי. לכן זה רק אמצעי. אי אפשר להפוך את האמצעי לתכלית. אי אפשר לבוא ולהגיד שכל העוגות והשתייה שבדרך, הם הפכו להיות המטרה וזה השכר האמיתי. זה מה שמלמדת אותנו בעצם התורה. העולם הזה וכל הנאות העולם הזה, כולנו רוצים ליהנות, כולנו אוהבים ליהנות. אנחנו אוהבים לבלות ולעשות קניות ולאכול ולנפוש ולשמוע מוזיקה, אוהבים ליהנות. וזה בסדר שנהנים בחיים. אבל אסור לנו להפוך את הנאות העולם הזה לתכלית שלשמה אנחנו חיים. יש אנשים שחיים בשביל ליהנות. הם חיים בשביל למצות את מלוא התענוגות של עולם הזה. בעצם הם חיים מתוך תפיסה שהנאות העולם הזה, זה התכלית. באנו לעולם כדי ליהנות. חיים פעם אחת. אם חיים פעם אחת, אז זה ברור שזה נכון. אבל אם אתה חי על פי תפיסה שלא חיים פעם אחת, שחיים יותר מפעם אחת, שיש המשכיות, והתכלית האמיתית זה עולם הבא, אז אתה לא תהפוך את עולם הזה ותענוגותיו לתכלית, למטרה בפני עצמה. אתה תזכור שכל הנאות העולם הזה, כל מה שאתה עושה כאן, זה רק אמצעי, זה כלי. העוגה והתה שאתה שותה, זה כדי שיהיה לך כוח לעסוק בדבר הנכון והאמיתי, שהיא הבנייה הרוחנית, שהיא בעצם קיום המצוות. אדם צריך ליהנות בעולם הזה. אדם צריך למצות ולהשתמש במה שאלוקים ברא לטובה. מותר ליהנות. אבל לא להפוך את ההנאות לתכלית ולמטרה, אלא לזכור שזה רק אמצעי וכלי שיעזור לי להגיע לתכלית הרוחנית שלי, שהיא עולם הבא. מי שלא חי על פי תפיסה כזאת, יהיו לו המון המון טעויות בחיים. כל מהלך החיים שלו יהיה בצורה משובשת. כל שכן שגם לא יזכה לחיי עולם הבא. אפילו מבחינה דתית, אני רוצה להסביר לכם. אני פעם הכרתי איזשהו בחור שחזר בתשובה. הוא בא בבית מאוד מאוד חילוני, מאוד רחוק ממסורת יהודית. הוא בן יחיד לזוג הורים מאוד מאוד עשירים, משפחה מאוד אקסקלוסיבית כזאת. בחור מבריק, מצטיין בלימודים, מצטיין בספורט, מצטיין בכל תחום. יש לו כמעט את כל מה שהוא רוצה בעולם הזה. מעין מצליחן כזה. איך הוא אמר לי פעם, אני כל יום הייתי מחליף חברה. באמת לא היה חסר לי שום דבר. היה קצין מצטיין בצבא ועשה את כל מה שעולה על רוחו. טייל בעולם, עשה חיים, שאב וטעם מכל הנאות העולם הזה. בסופו של דבר, עבר איזשהו תהליך מסוים, איזשהו מהפך, וברוך השם, לשמחתי הגדולה, הבן אדם חזר בתשובה. הוא חזר בתשובה, נכנס ללמוד בישיבה, למד כמה תקופה מסוימת באיזושהי ישיבה מסוימת בצורה מאוד מאוד אינטנסיבית. בסופו של דבר התחילה הנסיגה. התחילה משבר. אני זוכר שבשיחות שהיו לי איתו, ניסיתי לעודד אותו. הסברתי לו שחזרה בתשובה במובן מסוים זה תהליך של גמילה. כמו שאדם נגמל מעישון, אדם רוצה לעשות דיאטה להיגמל מממתקים. השלבים הראשונים הם מאוד קשים. משום שאני עדיין, אני מכור לדבר מסוים, לתאווה מסוימת. אני קשור אליה, אני זקוק לה, זה צורך גופני, נפשי. קשה מאוד להיפרד ולהיגמל מאותם דברים שהיו לי. אמרתי לו, סך הכל חיית סגנון חיים מאוד מאוד פרוע, מאוד מתירני. עשית כל מה שעולה בדעתך, טיילת בעולם, הרשת לעצמך הכל. עכשיו אתה חי חיים יהודיים, זה חיים של איפוק, של ריסון. זה חיים שיש דרישות, אתה לומד תורה. אתה לא יכול להתהולל במקומות בילוי מסוימים. אתה לא יכול לאכול מה שאתה רוצה. אתה שומר על עצמך על פי הוראות של בורא העולם. נכון, זה תהליך של גמילה, וזה אמור להיות מלווה בקשיים, זה לא אמור להיות כאן. אבל אם תעבור את השלב הראשוני, השלב הבאמת קשה, אחרי זה כבר יהיה יותר כאן. שווה. אתה משקיע מאמץ קטן עכשיו, ברגעים האלה, כדי לקבל שכר גדול יותר, וזה שווה. הבחור לא השתכנע. הוא הלך ודאך והלך ונשבר יום אחד, הוא עזב את הנשיבה, חזר, הוא בא אליי, ואז פרס לפניי כתב אישום. הוא בעצם האשים אותי שאני זה שגרמתי לו לחזור בתשובה, ואני זה שהנעתי אותו לכל התהליך הזה. והוא מאוד מאוד מאוכזב, הוא מאוכזב ממני ומבורא עולם. למה אתה מאוכזב? אמרתי לו, סך הכל, זאת האמת, גילית אותה. אתה בעצמך מבין שיש מציאות של עם ישראל שנבחר וקיבל תורה. מה זה קשור אליי? הוא אומר, אני אגיד לך את האמת. הבעיה שלי שמי שחזרתי בתשובה, אני כבר לא מאושר. איפה החיוכים של פעם? איפה שמחת החיים שלי? איפה חדווה שהייתה לי תמיד? אני הייתי אדם שמח, הייתי נהנה, הייתי צוחק כל הזמן. ומי שחזרתי בתשובה, רק הלכתי ודאכתי. מה בורא עולם עשה לי? אז הוא אמר לי, בתוך איזה פרץ של כעץ פתאום. הוא אומר לי, אני אגיד לך את האמת? אני לא רוצה לשמוע כאילו אני מאיים. אבל אם תוך כמה חודשים אלוקים לא משנה לי את המציאות ולא משנה לי את ההרגשה,
אני לא אחראי לתוצאות, אני מוריד את הכיפה. אמרתי לו, תדע לך, שעומדים עם סטופר מול אלוקים, ומציבים לו תנאים ואומרים לו, תראה ריבונו של עולם, יש לי רשימת דרישות, יש לך ככה וככה זמן למלא לי אותם. אם לא, אני לא מאיים, אבל תיסע באחריות. זה המתכון הכי בטוח, הכי בטוח לא לקבל את מה שאתה רוצה. אני פתאום הבנתי אבל את הטעות שהייתה לי, ופתאום הבנתי את הטעות של הבחור הזה. כשהוא חזר בתשובה, אני הייתי מאוד תמים. אני מאוד שמחתי, כי אני חשבתי שהוא חזר בתשובה, לתומי חשבתי, שהנה בחור, גילה את האמת, בחור פיקח, אינטליגנט, הוא גילה את האמת, הוא פתאום הבין את השקפת העולם, את תכלית החיים, הוא גילה שיש אלוקים, מעולם התאיסטי הוא בא פתאום לעולם של אמונה, הוא הבין שעם ישראל קיבל תורה ממעמד הר סיני, וזאת חובתנו וזה ייעודנו בעולם הזה. אז אם זאת החובה שלי וזאת התכלית שלשמה נבראתי, קדימה, אני מצטרף, נוח, לא נוח, זה לא רלוונטי, אני קודם כל עושה, נעשה ונשמע. עכשיו אני הבנתי את הטעות שלי. הוא לא חזר בתשובה כי הוא גילה את האמת. הוא בעצם לא התקרב ליהדות כי הוא רואה את זה כאיזה אמת מחייבת, כתכלית החיים. הוא פשוט היה אדם שכל החיים שלו הציב לעצמו מטרה אחת, ליהנות. ליהנות, לעשות חיים, למצות מה שאפשר את תענוגות עולם הזה. בתור בחור חילוני הוא הרגיש שהוא מיצה, הוא טעם הכל. די, אני כבר רווי, זה כבר לא טעים כל כך, זה לא מושך, טעמתי מהכל. כשאדם רווי וסווה, הוא מחפש עכשיו ריגושים חדשים. אז הוא חיפש וחיפש בכל מיני אולי כתות וכל מיני אידיאולוגיות אחרות, ובמקרה, הקדוש ברוך הוא שלח אותי ואז הוא הכיר גם את היהדות. הוא לתומו סבר שהוא חותם דיל עם אלוקים. הוא אומר, תראה ריבונו שלם, אני כל החיים שלי מחפש רק ליהנות. אני רוצה לעשות חיים. אתה יכול לספק לי סחורה חדשה? כי בעולם החילוני כבר סבעתי. יש לך תורה ומצוות? קדימה, בוא נחתום על הסכם. אני אשמור מצוות, אתה תספק לי את ריגושים חדשים, רף הנאה גבוה יותר ממה שהכרתי עד היום, כי סך הכל המטרה שלי זה להיות מאושר ולעשות חיים. אם הסחורה שלך, התורה, יכולה לספק לי את הדרישות שלי, אני איתך. הוא חזר בתשובה. הוא באמת חזר בתשובה והוא קיים ולמד. אבל מה הבעיה? הוא גילה שכביכול בורא עולם יחזב אותו. הוא לא הפך להיות יותר מאושר. אני חושב שאפשר להפוך להיות יותר מאושר. אם היה עושה את זה יותר נכון, הוא היה יכול גם להיות מאושר. זה לא סותר. אבל הוא לא, בפועל זה לא קרה. הוא לא הצליח להעלות את רף הריגושים וההנאות שלו בחיים. אז הוא פתאום אמר, רגע, חתמתי דיל, אבל אלוקים, אתה לא מספק לי את הסחורה. אם לא, אז אני מחזיר אותה, אני מפר הסכם. כי אני רוצה להיות מאושר, ואם אתה לא הופך אותי להיות מאושר, אז אני כבר לא מחויב. אדם ששומר מצוות, אפילו אדם ששומר מצוות, בשביל להיות מאושר, בשביל שאלוקים יספק לו את הדרישות, את הפנטזיות שלו, הוא עלול להתאכזב מהר מאוד. משום שהוא לא מבין את הרעיון הפשוט. אנחנו לא באנו לעולם הזה כדי ליהנות. אנחנו לא חיים בשביל ליהנות. אני אומר פה משהו מאוד לא פופולרי. אנשים גדלו עם תפיסה שבאנו לעולם כדי ליהנות, שתכלית המציאות הזאת זה רק כדי לעשות חיים, ולמצות את תענוגות עולם הזה. ובאה התורה והופכת לנו את התפיסה ואומרת לנו, לא נכון, לא באנו לעולם הזה ליהנות, צר לי לאכזב אתכם. באנו לעבוד עבודה רוחנית, לקיים מצוות, לעבוד את השם יתברך, כדי לזכות לחיי העולם הבא. אפשר גם ליהנות. מותר ליהנות, זה לגיטימי, אבל בתנאי שההנאה היא רק אמצעי, אמצעי שעוזר לי ומקרב אותי אל התכלית. אבל אם אני הופך את ענייני עולם הזה, את האמצעים, לתכלית בפני עצמה, ואני מתמכר בצורה חולנית לרדיפה אחרי תאוות ותענוגות, אני בעצם שוכח את התכלית האמיתית. ואז אני מפספס את היעד, אני מפספס את העיקר. כתוב את זה בתורה, בצורה מאוד מיוחדת. כתוב בתורה, קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוקיכם. בורא העולם כל הזמן מתאר, כל הזמן מגדיר את התכלית, את המטרה של עם ישראל. בגדול, התכלית זה קדושים תהיו. קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוקיכם. מאחר שאלוקים הוא הקדוש ברוך הוא קדוש, הוא דורש מאיתנו להיות קדושים. מה זה קדוש? איך אני יכול להיות קדוש כמו אלוקים? אלוקים זה אלוקים ואני סך הכל אדם, בשר ודם. המילה קדוש בלשון הקודש משמעותה הוא נבדל, שונה, מיוחד. מרומם מכל דבר שאנחנו מסוגלים להעלות בדעתנו. אלוקים הוא הקדוש ברוך הוא משום שהוא נבדל ומרומם. ואלוקים דורש מאיתנו לחיות חיים של קדושים תהיו. אנחנו אמורים להיבדל. אנחנו אמורים להיבדל מאומות העולם, בצורת התרבות שלנו, בצורת החיים, בלבוש, בצורת הדיבור, באורח החיים שלנו, בחיי המשפחה, בתפיסת העולם. אנחנו אמורים. יש דברים שאנחנו יכולים להיות מעורבים עם אומות העולם. חוכמה בגויים תאמין. ציוויליזציה, טכנולוגיה, אין לנו שום בעיה. אבל בנושא של תרבות חיים, של תפיסת עולם, של תורה ומצוות, אנחנו אמורים להיבדל מהם. עכשיו, איך אני אמור לממש את זה? איך אני יכול, איך אני תכלס מבצע את זה במהלך החיים? אני רוצה להיות אדם קדוש.
האמת היא שגם דתות אחרות כמו הנצרות והאסלאם העמידו את הנושא של קדושה כתכלית, כמטרה. אבל בנצרות ובאסלאם או בדתות אחרות, המובן, המשמעות של קדושה, של להיות קדוש, היא שונה לחלוטין מהיהדות. למשל, על פי הנצרות, אדם קדוש, זה בעצם אדם שמתנזר מענייני העולם הזה. הנזיר, הנזיר והכומר, הם לא מתחתנים, לא נושאים אישה, הם מתנזרים מאותה תאווה. אסור להם להחזיק ברכוש משל עצמם, הם רק מקבלים איזשהו תקציב חודשי. כי כסף זה סוג של תאווה. לא, יש כאלה לא אוכלים בשר ולא שותים יין, ויש מנזר השתקנים. זאת אומרת, קדושה בנצרות הולכת עם סגפנות. הם עושים ברוגז עם ענייני העולם הזה. הם מתרחקים מענייני העולם הזה מתוך אמונה שתאוות העולם הזה זה דבר שמרחיק אותך מקדושה, מרחיק אותך מהתכלית הרוחנית שלך. ולכן בא הנוצרי ואומר, תשמע, אני עושה דיל עם אלוקים. אני אסבול בעולם הזה. אני מתרחק מענייני העולם הזה. לא נורא, נאכל אותה קצת כמה שנים בעולם הזה, אבל בעולם הבא אלוקים יפצה אותי. על פי הנצרות, מי שרוצה לזכות לחיי העולם הבא, חייב לברוח מהנאות העולם הזה. גם באסלאם יש המון המון אלמנטים שכאלה, גם בכל מיני דתות בודהיסטיות למיניהם. ביהדות קדושה זה דבר אחר לגמרי. ואני רוצה להסביר. בוא ניקח למשל את לשון הקודש, ונבין מתוך נפלאות לשון הקודש, הכללים שבה, מה זה קדושה. יש מספר מילים בלשון הקודש שיוצאים מאותו השורש, אבל המשמעות שלהם היא הפוכה לחלוטין. למשל, כתוב בתורה, קדוש. קדושים, אנחנו אמורים להיות קדושים. קדושים זה נבדלים, זה שונה, זה מיוחד. לעומת זאת, בפסוק אחר, במקום אחר כתוב, לא תהיה קדשה בבנות ישראל, לא יהיה קדש בבני ישראל. ויש כאן דבר מאוד מאוד מוזר. הקדשה או הקדש זה אדם שמפקיר את עצמו לאותה תאווה שפלה. זה אדם שבעצם חושף את עצמו בצורה הכי הכי גסה לכל מי שרוצה. הוא מציע את השירותים שלו לכל מי שרוצה. מקצוע מאוד מאוד בזוי. זאת היא הקדשה. לעומת זאת, אדם קדוש, זה בדיוק הפוך. האדם הקדוש עומד ברום הפסגה האנושית. זה האדם השלם ביותר מבחינה רוחנית. זאת אומרת, בראש הסולם עומד האדם הקדוש, בתחתית הסולם עומד הקדש, זה שמפקיר את עצמו. למשל, אדם שנושא אישה, אז הוא אומר לה, הרי את מקודשת לי. את מקודשת לי, זאת אומרת, את מובדלת, אני מבדיל אותך מכל הגברים האחרים בעולם. את אסורה על כל הגברים האחרים עכשיו בעולם. את מותרת רק לי, אני נושא אותך לאישה. זאת אומרת, מצד אחד עומדת אישה שמקודשת ומותרת רק לבעלה ואסורה על כל העולם, ומצד שני עומדת הקדשה שמתירה את עצמה לכל מי שרוצה. שתי מילים עם אותו השורש, אבל המשמעות היא הפוכה. עוד דוגמה למשל. אני יכול לקחת דבר בעל משקל סגולי מסוים, משהו פיזי. אני לוקח איזה חפץ, אני מרים, ואז אני שואל את עצמי, כמה זה שוקל? אז אני אומר, הכובד של הדבר הזה הוא קילו, הוא 2 קילו. כובד, לעומת זאת, יש דבר שנקרא כבוד. כובד וכבוד, הם נשמעים אותו הדבר. מה ההבדל ביניהם? ההבדל הוא מאוד פשוט. כובד זה המשקל הפיזי של גוף מסוים. כבוד זה המשקל הרוחני של דבר מסוים. אם אני מכבד אותך, אני בעצם מעריך את המשקל הרוחני שלך, של האישיות שלך, של המעשים שלך. למשל, שלם לעומת שלום. שלם זו הרמוניה פיזית. אני לוקח חפץ מסוים שאיננו שבור, אז יש פה הרמוניה פיזית, חומרית. לעומת שלום, שזאת הרמוניה חברתית, הרמוניה רוחנית. אנחנו יכולים כבר להבין שמילה אחת, מושג אחד בעצם, הולך על הצד הרוחני, שלמות רוחנית, ומושג אחד הולך בעצם לקיצוניות, לצד החומרי, הפיזי. שלם לעומת שלום, כובד פיזי לעומת כבוד רוחני, אותו דבר. קדוש זה אדם שמרומה מבחינה רוחנית. קדש זה אדם ששפל מבחינה חומרית. ואני רוצה להסביר את זה. היה לי פעם חבר שהיה בארצות המזרח הרחוק. הוא ביקר שם בכל מיני מנזרים. ובמסעות שלו ובביקורים הוא ראה דבר מאוד מאוד מעניין, דבר מאוד עצוב. הוא אומר לי, אתה יודע, בהרבה מקדשים כאלה, שמקיימים שם כל מיני פולחנים אליליים, מסתובבות שם המון בחורות. וניסיתי לחקור מה הן עושות שם. לאו דווקא מקומיות, כל מיני בחורות מאירופה, מכל מיני מקומות בעולם. והן חלק מהמסדר ומהעבודות הפולחן שבמקדש. ושחקרתי ובדקתי, גיליתי דבר מאוד מעניין, דבר עצוב. הבנות האלה הן בעצם קדשות. הן בעצם מבטאות על כבודה, הן מפקירות את עצמן לכל מי שבא לעבוד את האליל. הן מעניקות את גופן לכל מי שהוא חלק מהטקס הבזוי הזה. וכאן דבר מזעזע, איך בחורה יכולה לעשות דבר כזה, לשם מה? בשם איזה אמונה? הוא חקר את הנושא הזה. ובעצם הוא הגיע לאיזושהי תובנה שהוא ראה שאותן הבנות, בשביל להתקבל כביכול להיות חלק מהמקדש, חלק מהמסגד, כדי לקבל את התואר המפוקפק הזה, את הכבוד המפוקפק הזה,
זה לא פשוט בכלל. הן צריכות לעבור סדנאות שלמות, קורסים וסדנאות, בתרגילים רוחניים, ביוגה ובמדיטציה, ובכל מיני שיטות מסוימות לפיתוח יכולת השליטה והריכוז. דברים קשים מאוד שבמשך שבועות או במשך חודשים. ורק מי שמצליחה להוכיח ביצועים ורמה של שליטה יכולה להתקבל. שהוא חקר ושאל למה בשביל להיות אחת כזאת צריך להתאמץ כל כך וקורסים במדיטציות. ואז הוא בעצם הסבירו לו. אמרו לו, תראה, אתם מהעולם המערבי, מה אתם מחפשים? אתם מחפשים ליהנות, נכון? אבל אתם לא באמת יודעים ליהנות. אתם מתנפלים על עולם החומר כמו איזה זאב רעב וטורפים מכל הים הבא ליד. אנחנו במזרח יודעים ליהנות. אנחנו יודעים שהסוד הגדול, כדי ליהנות מהחומר, צריך גם להשתמש בכוחות של הנפש, בכוחות של הרוח. אם אני רותם את הכוחות הרוחניים לשירותו של הגוף, אני אוכל להפיק הנאה גדולה יותר ממה שהייתה לי קודם לכן. אותן אנשים, אותן הצעירות שבאות לשם, הן כביכול לומדות איך לפתח את הכוחות הרוחניים, איך להשתמש בכוחות הנפשיים שלהם, כדי להגיע להנאה גופנית מקסימלית. הם בעצם באים ואומרים שהרוח, החלק הנשמתי, החלק הרוחני שבאדם, הוא צריך להתגייס לשירותו של הגוף. אני חייב ללמוד להשתמש בכוחות הרוחניים כדי להפיק הנאה חומרית גדולה יותר. באתי לעולם ליהנות, אני רוצה לתת לגוף שלי את הדברים הכי טעימים. אם אני רוצה ליהנות באמת, אני צריך ללמוד איך משתמשים גם ברוחניות ככלי שמשרת את הגוף. זה נקרא קדש. קדשה. זאת אישה או קדש, זה אדם שיודע איך להשתמש בכוחות הרוחניים שלו, לפרוץ כל מיני מחסומים ועקבות מוסריים כדי לעשות את המעשים השפלים שלו, שורה תחתונה כדי להגיע לאיזושהי הנאה פיזית. זה מה שחזל אומרים בגמרא במסכת סנדרין. לא עבדו ישראל עבודה זרה אלא כדי להתיר להם עריות בפרהסיה. כדי להתיר לעצמם חיים של הוללות גופנית, הם גייסו כל מיני אידיאולוגיות של עבודה זרה וכל מיני תהליכי פולחן של עבודה זרה, שזה יעזור להם להגיע להנאה ולהתפרקות טוטלית. מה זה אדם קדוש? זה בדיוק הפוך. האדם הקדוש זה אדם שהתכלית והמטרה שלו בחיים זה לקדם את החלק הרוחני, את הנשמה, להתקרב להשם יתברך, לעבוד את השם יתברך. אבל כדי לעבוד את השם יתברך לא צריך להיות נזיר, אסור להיות נזיר. בשביל לעבוד את השם יתברך צריך ללמוד איך להשתמש גם בכוחות הגופניים. איך לרתום את הכלים הפיזיים, כולל את ההנאות החומריים של העולם הזה, כדי שיעזרו לי להתפתח ולהתקדם מבחינה רוחנית. למשל דוגמה, קחו את יום השבת. שבת נקראת שבת קודש. תדעו לכם ששבת זה שיא המפגש בין האדם לאלוקים. שיא המפגש, הרוממות של אדם ואלוקיו, זה ביום השבת. אם אני רוצה להיפגש עם אלוקים ביום השבת, להגיע להתרוממות נפשית, איך אני אעשה את זה? אז אם אני נשאל את הכומר הנוצרי, יגיד לי, תצום! תקרא תהילים כל היום, תשב בבית הכנסת, כמו ביום כיפור. אומרת לנו התורה, לא. ביום השבת, כדי לקבל את פניו של האלוקים, כדי לקבל את פני השכינה, כדי להגיע לדרגה רוחנית גבוהה, אתה צריך להתלבש יפה ולהכין את הבית, שיהיה נקי ומסודר, ומפה ושתי נרות. אתה הולך לבית הכנסת עם הילדים. תפילה חגיגית מאוד, מרוממת נפש. אתה חוזר הביתה והכל באווירה מאוד חגיגית. ועשרה סוגי סלטים על השולחן, האוכל הכי טעים שאתה אוכל באמצע השבוע. הכל זה ביום השבת. עכשיו שימו לב מה אני עושה. אני מרפד את השבת עם המון המון מטעמים חומריים. אני אוכל טוב, אני ישן טוב, אני מתלבש יפה. הבית נקי ומסודר. עכשיו אני לוקח יין. יין זה סמל של הוללות. תשתה יותר מדי, אתה יודע לאן תגיע. יין זה סמל של תאווה חומרית. אבל עם היין הזה אני עושה מצווה שנקראת קידוש. מה זה הקידוש הזה? מלשון קדושה. איך מגיעים לקדושה? דרך החומר. אפשר לרתום את החומר כאמצעי שעוזר לי להגיע למעלות רוחניות. בתנאי, שאני זוכר שהחומר הוא רק אמצעי, הוא רק כלי שעוזר לי להגיע לדרגה רוחנית גבוהה. אנשים שהופכים את הסדר והופכים את ענייני העולם הזה לתכלית בפני עצמה, שוקעים בתוך ביצה של חומר, ואז שוכחים לגמרי את התכלית האמיתית שהיא עולם הבא, שהיא עולם הרוח. למשל, עוד דוגמה אפשר לתת. אדם שנושא אישה, אנחנו יודעים שהמפגש שבין גבר לאישה הוא מלווה גם, יש בו גם את האלמנט החומרי, זאת תאווה לשמה. ולכאורה זה דבר לא כל כך יפה. כשאדם נושא אישה, הוא אומר לה, הרי את מקודשת לי. אני מבדיל אותך מכל הגברים. אבל למה דווקא מקודשת? אני ואת עכשיו נכנסים לעולם של קדושה. כן, גבר שנושא אישה, הוא נכנס איתה עכשיו, הוא יכול להיכנס איתה עכשיו לעולם של קדושה. שניהם עכשיו עולים בדרגה. הם עולים בדרגה במעלה הרוחנית שלהם. חז"ל אומרים, אין אדם קרוי אדם עד שהוא נושא אישה. כשאדם נושא אישה,
הוא מגיע לשלמות רוחנית שהוא לא היה בה בחיי הרווקות. אומרת לנו התורה, כדי להתקרב לאלוקים, אתה גם חייב לישא אישה, וגם כולל חיי אישות, חיים של חומר, בתנאי. שחיי האישות, שהמפגש בין שני הגופים האלה, הוא בעצם רק אמצעי. הוא כלי לעבודת השם. שניכם ביחד תקיימו מצוות טוב יותר. שניכם ביחד, כל אחד יעזור לשני להתקרב לקדוש ברוך הוא, ולקיים את המצוות בדרגה גבוהה יותר. תחנכו את הילדים שלכם לתורה ומצוות, אז דרך המפגש הזה גם, אתם גם מקיימים מצוות. אדם מברך על אוכל, הוא לוקח קוקה קולה, הוא לוקח תפוח. דרך הנאה חומרית בהמית, הוא מתעלה לדרגה רוחנית, כי הוא מברך את האלוקים והוא מקיים מצווה. קדושה ביהדות זה שמותר ליהנות בעולם הזה, צריך ליהנות בעולם הזה. אבל לזכור שהנאות העולם הזה הם רק אמצעי לעבודת השם. מכאן אנחנו יכולים לעשות לעצמנו חשבון נפש. כל אחד ישאל את עצמו, איך אני חי ובשביל מה אני חי? האם הדברים שאני עושה, האם הדברים שאני נהנה מהם, באמת מקדמים אותי מבחינה רוחנית? אני שואל מישהי, תראי, הספר שאת קוראת, זה ספר שבאמת מעשיר את האישיות שלך, מקרב אותך לעולם רוחני יותר, יעשה אותך אדם טוב יותר, או סתם בשביל הפן להעביר את הזמן, להפיג את השיעמום. אם אנחנו עושים דברים, מוזיקה ואכילה ובילויים, וכל דבר אחר שאני עולה מעלה בדעתי, אם אותו הדבר שמסב לי הנאה, מקדם אותי מבחינה רוחנית, מקרב אותי להשם יתברך, אז הוא חיובי. הוא גם יכול להיכלל בקודש. אבל אם אותה הנאה היא הנאה פסולה, אם הנאה זו הנאה ששואבת אותי אל תוך עולם של חומריות, הנאה לשם הנאה, בלי שום קשר לקדושה ולרוחניות, זאת הנאה פסולה. ולכן אתם תראו את זה, בהלכה היהודית, כל אותם דברים שאין להם קשר לאלוקים, כל אותם הנאות, עולם הזה, שלא מאשירים את האישיות, שלא מקדמים את הנשמה של היהודי, הם הנאות פסולות, הם הנאות אסורות. אבל דבר שעוזר לי, שגם הוא אמצעי לעבודת השם, הוא לגיטימי, הוא רצוי, ואף לכתחילה. אנשים היום בעולם הזה חיים בשביל ליהנות. וזאת הטעות שלהם. כי בסופו של דבר גם מי שחי בשביל ליהנות, ככל שהוא רודף אחרי הנאות, הנאות בסופו של דבר גם בורחות ממנו. אני פוגש זוג צעיר שעומדים לפני חתונה. אני שואל אותם, תגידו לי, למה אתם מתחתנים? בשביל מה אתם מתחתנים? אז אחד ליד השני מאוד מפרגנים ונמסים אחד על השני, ותשמע, אנחנו מאוד אוהבים וכפרה וקוציניו ומוציניו, ואין לנו שום דבר בעולם חוץ מבלעדי זה, זה, זה את זו. מאוד מעניין, מאוד מרשים. אם אני אקח את הבחור הזה, תרשו לי להיות קצת ציני, אני אקח אותו הצידה ואני אשאל אותו, תגיד לי, אני סתם מנסה לחקור למה אנשים היום בעולם המודרני מתחתנים בכל זאת. למה אתה מתחתן איתה? מה מצאת בה? עזוב, היא לא שומעת, אני גם לא ילשין. תגיד לי, למה אתה מתחתן איתה? אם הבחור הזה כנה, הוא יגיד לי, אני מתחתן איתה, כי יש לי כל מיני חלומות שאני מלווים אותי מגיל ילדות. אני תמיד חלמתי על אישה שתאהב אותי, שתסב לי הנאות, גשמיות, רגשיות, שתבשל, שתנקה את הבית, שתגדל את הילדים. תשמע, גבר, צריך לחזור מהעבודה, לראות איזה מנה חמה על השולחן, מישהי שתפנה לי, תנקה. ואז אני אומר בציניות, אני מבין, אתה צריך איזה פיליפינית, נכון? לא, לא, אל תלך, אני גם אוהב אותה. כן, אתה אוהב אותה, אבל אתה קודם אוהב את עצמך. אתה פשוט משתמש בה ככלי כדי ליהנות, אתה רוצה ליהנות, וגם הניסויים אצלך הם סך הכל כלי ואמצעי להנאות בחיים. ואז אני שואל את הבחורה, למה את מתחתנת איתו? כמעט אותה תשובה. סך הכל יש לי צרכים ויש לי דרישות, והשעון הביולוגי שלי מתקתק, אני רוצה ילדים, ואני רוצה גבר שיפרנס וייתן לי ביטחון, ושיביא לי את הבת יהלום ביום הנישואין, וזר פרחים כל ערב שבת, ואני רוצה ואני מבקשת ואני חולמת ואני צריכה. הכל סביב האני שלי. אנשים היום מתחתנים, משתמשים בנישואים כאיזה מסחטה לאושר. אנחנו נעשה דיל אחד עם השני, וכל זמן שאת מספקת לי את ההנאות, את הדרישות שלי, אני איתך. כל זמן שאתה מספק לה את הפנטזיות שלה ואת התאוות שלה, אז היא איתך. אתם יודעים מה הבעיה בזה? מה יקרה אחרי שנת נישואים שפתאום יגלו שהצד השני מאכזב? תשמע, הוא לא מספק את הסחורה. התחתנתי עם אישה בשביל שתשרת אותי. שתייך, תחליף לאימא שלי. שתעשה למעני הכל. לא חשבתי שאני צריך להשקיע כל כך הרבה כדי לקבל. אדם מבין שבנישואים הוא צריך להשקיע 30% במטרה לקבל 70%. אבל אם הוא יראה שהוא צריך להשקיע 70% כדי לקבל 30% בתמורה, הוא יקום ויברח. היא תקום ותברח. היא אומרת, תשמע, אני עשיתי דיל, אני חיה בשביל ליהנות, התחתנתי בשביל ליהנות. והוא לא מספק לי את הסחורה הזאת. אז אני קמה והולכת, תמיד אפשר להחליף סחורה. אדם שחי בשביל ליהנות לא יצליח בשום תחום, לא בחינוך ילדים, ולא בנישואים, וגם לא מבחינה דתית. נישואים אמורים להיות אמצעי להתקרבות להשם יתברך, לא בשביל ליהנות. מותר גם ליהנות, אבל הנאות כאמצעים, לא כתכלית. אנשים מפחדים היום מיהדות. אנשים בורחים מעולם של ערכים, מעולם ערכי, של תורה ומצוות. רק בגלל סיבה אחת, לא בגלל שלא מאמינים. יש הרבה שכן מאמינים ולא מקיימים את מה שהם מאמינים בהם.
למה? משום שאנשים הציבו לעצמם מטרה מסולפת בחיים. ליהנות. אנחנו רוצים ליהנות. פתאום הם מסתכלים על היהדות, על התורה, ואומרים, תשמע, עם כל הכבוד והאמונה, היהדות מפריעה לנו ליהנות. אדם נהנתן זה אדם שאלוקים עומד בדרכו. אדם נהנתן זה אדם שאלוקים מפריע לו. כי הוא אומר לי, כל דבר אסור, מותר, מותר, אסור, זה מפריע לי. אני רוצה לעשות את מה שטוב לי. אז אלוקים יחכה בצד ואני אעשה את מה שטוב לי, את מה שנותן לי הנאה. אבל אדם שחי בשביל התכלית האמיתית, בשביל לזכות לחיי העולם הבא, יודע, מותר ליהנות בגבולות, בפרופורציה. מותר ליהנות באופן שההנאות הם האמצעי שמקרב אותי לתכלית הרוחנית שלי לחיי העולם הבא. יהי רצון שנזכה כולם. תודה רבה.